שלום וברכה, היום יום שלישי בשבת, י"ב באדר, ואנחנו בשיעור החומש היומי בקריאה שלישית. אחרי הקריאה המאוד ארוכה של יום ראשון, יום שני, הקריאה של שלישי ככה עושה איתנו חסד, 5 פסוקים בלבד, אבל נדמה שהיא מעמידה אותנו באתגר מאוד מאוד גדול. בעל הכלי יקר כותב בפסוק הראשון, ראה אתה אומר אליי העל את העם הזה, ואתה לא דעתני את אשר תשלח עמי. ואתה אמרת את דעתיך בשם וגם אתה תחן בעיניי. עוד רגע נקרא את הפסוקים. בעל הכלי יקר, רבי אפרים לונשיץ מפראג, אומר כפתיחה לפרשה את המילים הבאות: זו פרשה חמורה שבתורה. זו פרשה חמורה שבתורה, אשר בה יצאו כל המפרשים ללקוט ולא מצאו באור מספיק. מה זה היה מבוקשו של משה? ועד כמה ספיקות הנופלים בלשון הוויכוח שהיה למשה עם הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו כדרכנו נלך אל המעיין הגדול, אל רש"י, ננסה לראות האם רש"י לקט ומצא, אבל בואו נזכיר לעצמנו איפה אנחנו נמצאים. הלוחות נשברים בי"ז בתמוז. מיד אחרי שבירת הלוחות, ויהי ממחרת, בי"ח בתמוז, מתרחש כל מה שקורה שם בעם, בפעולה של משה, שריפת העגל, לדון את החוטאים. ויהי ממחרת, כך קראנו לפני כמה פסוקים בפרק ל"ב, ויאמר משה אל העם, אתם חטאתם ואני עכשיו עולה למעלה. לשונו המדויקת, ויהי ממחרת, פסוק ל' בפרק ל"ב, ויאמר משה אל העם, אתם חטאתם חטאה גדולה, ועתה אעלה אל השם אולי הכפרה בעד חטאתכם. בי"ט בתמוז, כך מסביר רש"י פה במקום, בפסוק י"א בפרק שלנו, עולה משה רבינו בפעם השנייה להר. זאת לא הפעם שבה הוא יקבל את הלוחות, לזה נגיע בעזרת השם ביום חמישי, בקריאת חמישי של הפרשה. שם בפרק ל"ד, פסוק א', יאמר למשה, ויאמר השם אל משה, פסול לך 2 לוחות אבנים כראשונים. קריאות שלישי ורביעי הן איפה קריאות התורה שעוסקות ב40 הימים האמצעיים. לא ב40 הימים שמו' בסיוון ועד 17 בתמוז, נכון? ולא ב40 הימים שבהם עולה משה להר ושומע את הוראת פסול לך 2 לוחות אבנים כראשונים, והוא עולה בראש חודש אלול ויורד ביום הכיפורים. באמצע ישנם 40 ימים אמצעיים שמתחילים בי"ט בתמוז ומסתיימים בראש חודש אלול. הימים הראשונים, כך מלמד רש"י, היו ברצון, הימים האחרונים היו ברצון כראשונים, ובאמצע 40 ימים שלא מדובר עליהם הרבה, אבל אולי מדובר עליהם יותר מהכל בפסוקים הקצרים שלפנינו. והערה אחרונה לפני שמתחילים. מחר תענית אסתר בעזרת השם נקרא כמו בכל תענית ציבור את פרשת ויכל משה. הכהן יעלה לפסוקים ויכל משה שהסתיימו בוינחם השם על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו. זה קרה באמצעית ההר, בדרך כשמשה יורד לעם ועוד הרבה לפני שהוא רואה את העגל. אז אומר לו הקדוש ברוך הוא, הניחה לי ויחר אפי בהם ואכלם, ומשה אומר, למה השם יחרה אפך בעמך, למה יאמרו מצרים וכולי, והסיכום הוא, וינחם השם על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו. רק אחר כך משה יורד לעגל. כשנגיע בקריאת התורה של תענית אסתר לשני ולשלישי,
ידלג בעל הקורא מויכל משה, ויקפוץ על 40 הימים האמצעיים וישוב לפסולך. והסיבה היא פשוטה, כי אז ראש חודש אלול, ואז משה עולה להר, ואז מתבררים 13 המידות של הרחמים, ואז יוצא קרוז במחנה, משה עולה להר ואנחנו עושים תשובה ורוצים לזכות בלוחות השניים. אז על השלישי ורביעי מדלגים שם, ואותם אנחנו צריכים ללמוד היום ומחר. מה אומר משה בימים האלה שבהם הוא מתפלל אל הקדוש ברוך הוא, אולי הכפרה בעד חטאתכם? בוא נלמד את הפסוקים לפני. ואומר משה לשם ראה, אתה אומר אליי העל את העם הזה. שמעתם פעם שיחה כזאת? ראה. רש"י מסביר, תן עיניך. שמענו? תן עיניך ולבך. מי? הקדוש ברוך הוא. תן עיניך ולבך על דבריך. אתה אומר אליי העל את העם הזה, ואתה לא דעתני את אשר תשלח לי. זה דבר מופלא מה שכתוב פה. 3 פעמים לפחות כבר הודיע הקדוש ברוך הוא למשה את אשר ישלח עמו בדרך לארץ. זה התחיל בפרק ג' בפסוק כ' בפרשת משפטים. שם אמר הקדוש ברוך הוא למשה, הנה אנוכי שולח מלאך לפניך, לשמורך בדרך ולהביאך. זה המשיך בפרשת כי תישא בפסוקים המזעזעים שקראנו אתמול. בפרק ל"ג רק לפני פסוקים בודדים. וידבר השם אל משה, לך עלי זה אתה והעם אשר העלית מארץ מצרים אל הארץ, ושלחתי לפניך מלאך וגירשתי את הכנעני האמורי והחיתי והפריזי אל ארץ זבת חלב ודבש. וישמע העם את הדבר הרע הזה ויתאבלו. את איזה דבר רע? את הדבר הרע הזה ששולחים מלאך. מה הוא אומר משה? אתה לא הודעתני את אשר תשלח עמי. הודעתי לך. פעם, פעמיים, 3. אתם שומעים את רש"י? ואתה לא הודעתני, אומר רש"י, ואשר אמרת לי, הנה אנוכי שולח מלאך. אני מצטט. אין זו הודעה שאין אני חפץ בה. שחור על גבי לבן. ריבונו של עולם, תמחק את ההודעה הזו, היא לא מקובלת עליה. אין זו הודעה שאין אני חפץ בה. כלומר, הוא לא רק מתפלל אל השם בימים האלה, הוא מברר לנו בירור אדיר שעכשיו מתחיל להתברר לנו. ואתה אמרת ידעתיך בשם וגם מצאת חן בעיניי. ידעתיך בשם, כך מסביר רש"י, זה שאני משה רבינו שלי אמרת וגם לך יאמינו לעולם. אני משה רבינו שלי אמרת, הנה אנוכי בא אליך בעד הענן. ואני מי שאמרת לו מקודם, שאותי אתה תיקח במקום העם הזה. וגם מצאת חן בעיניי אמרת לי. ושימו לב למציאת החן. אצלנו מציאת חן זה בדיוק משהו נחמד כזה, מוצאים חן בעיני מישהו. זה כל הקוד של שלישי ושל רביעי, של כל מה שקורה ב40 הימים האמצעיים. בואו נלמד את זה. ואתה אם מצאתי חן בעיניך, הודיעני נא את דרכיך וידעך. למען, שימו לב לפסוק, אמצא חן בעיניך וראה כי עמך הגוי הזה. מה הקשר? אתה מצאת חן בעיניי. מה קשור לעם? והקדוש ברוך הוא נאסר, אנחנו לא מבינים מה בדיוק ביקש משה, ויאמר פניי אליכו ואריכותי לך. רש"י מסביר שמשה רבינו אומר לו, אם אני באמת מצאתי חן בעיניך, כי אז תראה לי את השכר שמקבל מי שמציאת החן הזאת עושה לו משהו. מה השכר למציאת החן? ואם עמך הגוי הזה, אז אתה צריך להשרות שכינה ולקחת אותם ולא המלאך. והקדוש ברוך הוא נעצר ואומר, ויאמר פניי אליכו ואריכותי לך. ורש"י מפנה אותנו לאונקלוס כתרגומו, ואמר שכינתי תהך, לא אשלח עוד מלאך, אני בעצמי אלך, כמו ופניך הולכים בקרב. זה לא מסתיים רביעי. ויום שלישי, ויאמר אליו, אם אין פניך הולכים, כלומר אם זה לא אתה, אל תעלנו מזה. אם אין פניך הולכים, אנחנו מעדיפים להישאר פה חד משמעית.
נשאר פה במדבר ועדיף לי לבוא לארץ ולגלות ממנה במהרה. אם אין פניך הולכים. ובמה ודאי פה כי מצאתי חן בעיניך אני ועמך, וכאן הוא הולך לבקש את הבקשה הבאה שהיא כבר החלק של רביעי. היא אומרת את הדבר הבא, אם אנחנו מצאנו חן בעיניך, תבטיח לי גם שנפלינו אני ועמך, זאת אומרת שלא יהיה אף אחד אחר בעולם שימצא חן בעיניך כמונו. צודק אחי יקר, באמת פרשה חמורה מאוד. מה קורה פה? מה זה מציאת חן? מה הוא אומר משה? מה קרה בעקבות חטא העגל? ואולי השאלה פותחת את כל השיעור של היום. הרי את הנה אנוכי שולח מלאך לפניך אמר הקדוש ברוך הוא למשה, מזמן, נכון? בפרשת משפטים הוא אמר, שם רש"י אמר, למה הוא אמר? הוא לא היה חטא העגל. ורש"י אמר, כאן נתבשרו שעתידים לחטוא. למה כבר אז לא עמד משה ואמר, לא, מלאך לא מקובל עליי? מוריי ורבותיי, היום מתברר פה ברור אדיר. אתם יודעים מה מתברר בחטא העגל? חטא העגל הוא פרשת כי תישא. כבר אמרנו את זה בראשון ואמרנו את זה בשני, ואנחנו חוזרים את זה היום ובעזרת השם מחר ומחרתיים ובכל שלב בפרשה. מהמקום הכי נמוך שהגענו אליו, וביום פוקדי ופקדתי, מתברר מהי קרנם של ישראל. משה רבינו לא אמר שההודעה על המלאך אינה הודעה לפני חטא העגל, רק עכשיו הוא יכול להגיד את זה. משה רבינו בא ואומר לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אתה הרי אמרת שאני, משה, זו נבואה שנשארת לעולם, היא קבועה לעולם ולעולמי עולמים, ידעתיך בשם. ואמרתי לך וגם בך יאמינו לעולם. מן הסיבה הזאת כנראה אתה באת אליי ואמרת לי שאתה רוצה לחלות אותם הרף ממני ואשמידם ואעשה אותך לגוי. ועכשיו יש לי שאלה, ריבונו של עולם. אני ידעתיך בשם. אותי אתה תחליף עכשיו. אבל מי אמר שזרעי וזרע זרעי אותו לא תחליף אחר כך? הרי אם אפשר להחליף את עם ישראל לא עלינו, אז גם את זרעי אפשר להחליף. כנראה שידעתיך בשם מסביר רק את למה אתה בוחר בי. הבנתי? אבל אתה לא רוצה הרי שהתורה תישאר לעולם ולעולמי עולמים בי. זה צריך לעבור לדורי דורות, לעולם ולעולמי עולמים. מי אמר שלא תחליף את ילדיי ואת ילדי ילדיי ואחרים, כך רש"י אומר בהמשך? התשובה לזה נמצאת במילים, כי מצאת חן בעיניי. יודעים מה זה למצוא חן? בהמשך נשתמש במילה הזו, היא תהפוך להיות מילת קוד של משה רבינו ב-40 השנים הקרובות. אתם יודעים מה משה רבינו יגיד בסוף ימיו? ואת חנן. ואתם יודעים מה יגיד הקדוש ברוך הוא למשה בקריאה של מחר שנלמד אותה בהמשך? וחנותי את אשר אחון. למצוא חן, נדבר עליו גם בפורים, ותהי אסתר נושאת חן וחסד. שורש המילה חן מסביר רש"י בפרשת ואת חנן על הפסוק ואת חנן, פירושו לא יודע אם מגיע לי או לא. זאת מתנת חינם. זה לא יופי שאתה יכול להגדיר אותו. זה משהו שהוא חינם, הוא הכל, הוא בלתי ניתן להפסקה. זו מציאת חן. תגיד לי מה המשמעות של מציאת חן בעיניך ריבונו של עולם. מה שכר יש על מציאת חן? אם מציאת חן היא שלא רק מפני שעכשיו אני ראוי, אלא מפני שגם אם אני אקבל מתנת חינם אתה תיתן לי. יש ביטוי במדרש מדהים בחז"ל שעל פיו בנויה סליחה מדהימה, שאנחנו אגב אומרים אותה, אנחנו מנהג האשכנזים אומר אותה בסליחות של מוצאי שבת ומוצאי מנוחה. בסליחות הפותחות את הסליחות לפני ראש השנה, יש שם ביטוי בתוך הסליחות שכתוב לכוננם חינם, עדיך, לחון חינם באים אליך, לכוננם חינם מאוצר המוכן בזבולך. אתם יודעים מה פירושה של הסליחה המדהימה הזאת? עדיך מזכיר לנו את העדי, שרק אתמול כולם הורידו, נכון? עדיך, כמו עדיך, לחון חינם באים אליך. עדיך באים לבקש מתנת חינם לא כי מגיע לי,
אתם יודעים ממי למדנו את זה? כששאל עשיו את יעקב, תגיד לי מי לך כל המחנה, מה זה כל הילדים האלה? אתם זוכרים מה הייתה המילה שהוא אמר לו? הילדים אשר? חנן. כי חנן היא אלוהים. לכן יש לי קול. זה לא כי מגיע לי. זה כי אני, המושג הזה ישראל, הוא אין סופי. אומר המדרש, מה זה לכון חינם מאוצר המוכן בזבולך, לכוננם חינם מאוצר המנוצר? אומרים חז"ל במדרש מדהים, שכשעלה משה למעלה, הראה לו הקדוש ברוך הוא אוצרות אוצרות. עכשיו אתה משה, תגיד, האוצר הזה למי? אמר לו, זה אוצר לגומלי חסדים. והאוצר הזה למי? לקוברי נמתים. וזה ללומדי תורה. וזה לעמלים בזה. ופתאום הוא ראה אוצר לאין ארוך גדול יותר מכל האוצרות. והוא שאל אותו, והאוצר הגדול הזה כל כך למי הוא? אמר לו הקדוש ברוך הוא, כל האוצרות הקודמים זה למי שמגיע. וזה למי שמקבל מתנת חינם. אוצר המנוצר. אם אני מצאתי חן בעיניך, אומר עכשיו משה רבינו בפסוק החותם השלישי, ובמי ודאי פה כי מצאתי חן בעיניך, אני ועמך. לא אני מצאתי חן בעיניך, כי מציאת החן היא מציאות מוחלטת. ואם מציאת החן היא שלי, אז היא שלי מפני שזה אין סוף, האין סוף הוא גם עם ישראל. הרי אחרת למה אמרת לי, גם את זה היא תחליף חס ושלום. אם אין פניך הולכים, כלומר אם אין השראת שכינה, אז לשם מה הייתה בריאה, לשם מה ניתנה התורה. אם המלאך לוקח אותנו, אז אנחנו כמו כל אחת מהאומות האחרות, גם לעשיו יש שרו של עשיו, גם למצרים יש שרו של מצרים. והרי כדי שאתה תתגלה בעולם ריבונו של עולם, צריך את כנסת ישראל שהיא נצחית והיא מוצאת חן בעיניך. כה אמר, מצא חן במדבר, הלוך להרגיעו ישראל, עם שרידי חרב. מצא חן, מציאת החן, באה ואומרת את הדבר הבא, נכון שאמרת לפני כן שאתה שולח מלאך, אבל לפני כן לא היה חטא העגל. ובעקבות חטא העגל יתברר הדבר הבא. בעקבות חטא העגל יתברר שאנחנו מחוברים בחיבור מוחלט. כי הרי אמרתי לך ואם אין מכני מה מספרך אשר כתבת. ומה הייתה תשובתך? שאתה לא תמחה את העם הזה. אלא הוא ביום פוקדי, ופקדתי. אבל בדיוק מהעונש, בדיוק מהפירעון מתברר שאי אפשר למחות את העם הזה. אם אי אפשר הרי זה במגמה שתשרה שכינה בעולם. כדי שתשרה שכינה אי אפשר לשלוח מלאך. אז אתה חייב לקחת אותה. ומה שהודעתני היה פעם הודעה, אבל עכשיו אחרי שהתברר לנו מתוך חטא העגל מה זה עם ישראל. ברגע זה באילת זה לא הודעה, ואני רוצה שאתה תאשר לי שאני צודק שההודעה הזו אינה מקובלת והיא נמחקת מהפרוטוקול, כמו במגילת אסתר. כתב אשר נכתב בשם המלך ונכתב בצוואת המלך צריך עכשיו להפוך ולקבוע שאכן מצאנו חן בעיניך. ויאמר פניי ילכו והניחותי לך. ויאמר אליו, אם אין פניך הולכים, אל תעלינו מזה. מה עוד נשאר? מה אפשר עוד להוסיף על ההבנה האדירה הזאת של מציאת חן? שאי אפשר להחליף שהקדוש ברוך הוא ימשיך שישראל ימצאו חן בעיניו ומשה ימצא חן בעיניו כאילו באותה מידה. משה יודע בשם, אבל מציאת החן זה אני ועמך יחד. מה עוד אפשר לבקש? מה עוד אפשר לבקש? הנה המעבר בין היום למחר. הפסוק החותמת שלישי. הפרשה הכל כך קצרה הזו והכל כך מופלאה הזו. ובמי ודאי פה כי מצאתי חן בעיניך אני ועמך. די, כבר הודעת שמצאתי חן בעיניך, נכון? ושזה לא רק אני אלא גם עמך הגוי הזה. 100%. אבל זה יוודע בלכתך עמנו ולא מלאך, נכון. אבל יש עוד משהו. יכול להיות שאסתר תמצא חן בעיני המלך, אבל אולי עוד מישהי תמצא חן בעיניו? אולי יהיו עוד כאלה שימצאו חן? ההיסטוריה מלאה בכאלה שאמרו שעכשיו הם מוצאים חן. אוקיי, אתה לא תחליף אותנו, אבל אולי יהיו כמה שהם אין סוף.
ומי ודאי פה שנפלינו אני ועמך מכל העם אשר על פני האדמה, וברש"י שנהיה מובדלים בדבר הזה, וזה הדבר שאני שואל ממך, שלא תשרה שכינתך עוד על אף אחד אחר. מה תהיה התשובה לשאלה הזאת? לזה ניכנס בעזרת השם בקריאה של מחר. יום טוב עלינו ועל כל ישראל.